אילי, אח שלך? סממץ לא ראיתי, יצא מפקודה לוגית. סיפור מאחד החברים שלו שסיפר לי שבטירונות לחיילים שלא היה להם כסף, חיילים בודדים בארוחות שישי, אז בשקם הוא היה קונה להם אוכל, היה מביא להם כסף, היה עושה בשבילם מלא דברים. זה היה החבר הכי טוב שלי, הכי קרוב אליי. לא הכי גדול, אבל הוא היה לך אמצעי, נכון? בדיוק, אבל איתו הייתי הכי מחובר, כי ליאל אחינו הגדול הוא בחור ישיבה, אז הוא לא מלא בבית, עכשיו בתקופה הזאת הוא יותר בבית. הוא ואילי היו מאוד קרובים. רואים את התמונות שלו, שירת בצנחנים. כן. מתי ליאל עבר לישיבה, אז אילי ממש כאילו היה מתחזק, כי ליאל היה משחק כדורגל, ואילי בדיוק התחיל לשחק כדורגל בבני אשדוד, בנוער. אז אילי התבאס למה אני הייתי בשביל ליאל וליאל לא היה בשבילי, אבל הם היו החברים הכי טובים, הם גם עכשיו החברים הכי טובים תמיד. אילי סיפר לי הכל, אני לא הכל, תמיד הרגשתי הכי בנוח איתו. בדברים שההורים מאוד צריכים אותי, אולי הייתי מכיר, הם תמיד היו פונים לאילי. אילי היה פונה לאילי כמו אבא שלי בשבילי באמת. כאילו אבא שלי בטווח גילאים שלי, שהוא יודע עליי הכל, אני יודע עליי הכל. ים, ואיפה הוא בעצם בבוקר השבעה באוקטובר? הוא היה בבית, חופשת חג, בשעה 6:30 הוא שלח הודעה למ"פ, מה המצב. התחיל למעשה גם שומע את האזעקות, גם באשדוד, ולשמוע את הידיעות הראשונות על המתקפה. בדיוק. כן. אז המ"פ שלו חזר בשעה 8 בערך, התחיל לארגן תיק. יש לנו מפקד כיתה בבח צנחנים, זה היה התפקיד שלו. יש לנו דוד לוחם, הוא סגן אלוף, אז הדוד אמר לו, תתכונן למלחמה של בערך חודשיים. הוא לקח דברים, ממש ישר זרק לתוך התיק ישר. ממש לפני שהוא יצא נכנסו לממד, כי הייתה אזעקה. אמא התחילה לבכות ולא רצתה לתת לו לצאת. אילי חיבק את אמא ואותי ואמר לפני 2 נשבעתי אמונים למדינת ישראל שאני אגן עליה. אילי יצא מהבית. באזור 9 כבר היה איזה כמה שעות, היה איזו שעה 9. אתה בעצם מגיע עם הכוחות הראשונים בדיוק, לאזור העוטף. הם היו בין נתיב העשרה, הם הלכו להסתייד כמובן, הם היו בין נתיב העשרה לבין צומת יד מרדכי. שזה היה מוקד לחימה מאוד מאוד רציני בשעות האחרונות, האזור הזה, בואכה שדרות, כל הגזרה שם. בדיוק. היה את 3 הרצים אם שמעת עליהם, את רם רעיון, נעמי וקובי זכרונה לברכה. אז 3 הרצים האלה היו מי שאיתי, ליאור מצאנו זכרונה לברכה, ואילי זכרונה לברכה הגנו, והיה גם מעיין, חייל שלישי. הם היו 7 בהתחלה, הם לקחו קצין ועוד 3 חיילים, הוא לקח 3 חיילים, הם נסו להביא תגבורת וגם כוחות הצלה בשביל נעמי וקובי זכרונה לברכה. ואז באזור השעה 12:10 התחיל חילופי אש עם 5 מחבלים. בעצם בולם חלק מהמחבלים שמנסים לעלות על כביש 4 ולהתחיל לנו הצפונה. כן. בדיוק. אז הקרב נערך בערך 50 דקות, משהו כזה, שעה בערך. ואז זה הגיע למצב שהחייל השלישי מעיין קיבל קליע באשדוד וקליע בקרסול שחזר ויצא באותו זמן. הוא נשכב על הרצפה, עשה עצמו מת. הגיע למצב שמעיין ואילי קיבלו, נפצעו, הם קמו וחזרו, שאילי ואיתי הם קמו והמשיכו להילחם עד שהם נורו, לא ידוע איפה. ואז כ5 דקות בערך מעיין, שהוא עשה את עצמו מת, עשה שקט לרם חיון, עשה לו ככה שלא ידבר, כי יש עדיין מחבלים. כ2 דקות לאחר מכן מחבל בא למעיין, מעיין נטרד אותו, עשה עצמו מת שוב, עוד מחבל בא, מעיין נטרד גם אותו. ועד אז כבר הספיקו להגיע כוחות חילוץ ועוד כוחות לשטח לעזור לסייע למעיין, כי הגיעו עוד מחבלים, אז פינו את מעיין. גם כשאתה
אני שומע אותך ככה מתאר לפרטי פרטים בעצם את השעות האחרונות ואת מעשה הגבורה של אח שלך, גם בהגנה לגבי האזרחים שהיו קרובים אליו וגם בכלל בתוך תמונת הלחימה המאוד מאוד מורכבת הזאת. הפתיע אותך במשהו? איזה אח גיבור היה לך? לא, אחי הוא תמיד היה גיבור. שאני היה לי ריבים עם האנשים, אז אילי תמיד הוא היה הראשון שבא לעזור. אני זוכר בכיתה א', רבתי עם איזה מישהו בכיתה א', הייתי צעיר, אילי כיתה ו', רבתי עם מישהו, אילי שמע על זה, הלכתי אליו, הוא בא ישר, למרות שהילד הזה כיתה א', ישר הוא בא להגן עליי, ישר להצדיק אותי. אתה אומר בשבילך הוא תמיד היה גיבור. בדיוק, תמיד, בשביל כולם, בשביל כל המשפחה. הוא תמיד חייך גם, הוא לא ירד להפריך מהפנים. ואיך אתה רוצה שעם ישראל יזכור אותו? את אח שלך? כלוחם, כגיבור, עקב זה שהוא בכלל השיב מלחמה, הוא נפצע, הוא יכול להמשיך לשכב ולתת להם לעבור כבר. הוא לא היה חייב לסכן את החיים שלו, הוא לא היה חייב ללכת. משמע מישהו יכול מהמפקדים שיגיע, הוא לא היה חייב ללכת בכלל. אבל הוא הלך, עשה את זה, הגן על עם ישראל בגוף שלו, ומת למען העם שלו, שהוא כל זה אהב, הוא אהב את העם הזה ממש, הוא אהב את המדינה הזאת, תמיד רצה שלום. ככה אתה רוצה שנזכור אותו. הוא גיבור, גיבור, השם יקום דמו. אמן. ים, אני רואה אותך עם הדיסקית. זה הדיסקית של אילי. זה לא משהו לבש שהוא נרצח, אבל זה מה שהיה לו בבח. מה עם שם? זה המספר אישי שלו שעכשיו קרוב אליך? אני לא מורד אותך. אני לא מורד אותה. תמיד עליי, תמיד יהיה איתי. תמיד אני אזכור אותו, כשאני יוצא מהבית, אני מרגיש כאילו יוצא איתי. אני מחכה עם הדלת פתוחה שיוצא גם. זה היה לנו חיבור נגיד. אתה בן 16. כן. מה אתה רוצה לעשות בצבא? תמיד רציתי לוחם, בכיתה ח' רציתי שייטת 13. אבל עכשיו אולי לא יעבוד כי טראומה וזה, אבל בעזרת השם אני אהיה לוחם, אני אמשיך. בעזרת השם. גם אתה גיבור. חיבוק גדול מאיתנו. גם ההורים שלך. יש כל כך הרבה ישראלים שחייבים את החיים בעצם לאילי וללוחמים אחרים שהקריבו את החיים שלהם בשביל להגן. גם לאיתי אליהו מרציאנו, זכרו לברכה, הם היו ממש קרובים. שימו תמונות, אני לא יודע אם שמו, הם היו ממש, תמונות קרובים ממש, איתי אהב את אילי, אילי אהב את איתי. כל כך הרבה. שניהם היה עכשיו מדהים לפי מה שראיתי בתמונות, שתיהם פשוט שתי נשמות טהורות. וים אהרון גמזו, אחיו של סמל ראשון אילי גמזו, זכרו לברכה. תודה שבאת ודיברת על זכרו של אחיך. תודה רבה. תודה רבה לך. דיבר מאוד יפה.